אני אסביר את המדיטציה הזאת לפני שאני אנחה לכם אותה. אני לוקחת את השתי אצבעות שלי, ואני כאילו לוחצת טיפה על מקלעת השמש ועל אזור הטבור, על שקרת הערה. אתם עוצמים עיניים, אני מסבירה עכשיו, הדלת הזו. אתם עוצמים עיניים וקצת לוחצים על שתי הצ'קרות האלה. ואז יכול להיות שאתם תרגישו קצת חום או דגדוג או מין תחושה כזאת בשקרות האלה. ואז אני מדמיינת שאני מוציאה חוט כחול, אור כחול, שהוא יוצא משקרת ההרה, מאזור הטבור, והוא יורד כלפי מטה לפרינאום ועולה לאורך, כאילו הוא מקיף את הגוף שלי, ויורד כלפי מטה ועולה לאורך עמוד השדרה, כלפי מעלה כאן, והוא מגיע כאן לאזור שנקרא PL. בקצה העורף שלכם, אם תיגעו, תרגישו שיש מין שקע כזה. אוקיי? בחיבור של העורף עם הראש, עם המוחות, זה אזור שנקרא PL. אז כאילו החוט הכחול מגיע עד לכאן ופותח את ה-PL, את הנקודה הזאת מבחוץ. ממקלעת השמש עולה חוט אדום כלפי מקדימה. הוא עולה כלפי קדימה והוא מגיע לעין השלישית שלי כאן ופותח את העין השלישית מבחוץ. אוקיי? בין העין השלישית וה-PL והשקע כאן, כאילו נפתחת מנהרה, נוצר חיבור בין העין השלישית ל-PL. החוט הכחול נכנס לתוך המנהרה מהאזור של ה-PL וכאילו פותח את העין השלישית מבפנים. והחוט האדום נכנס מהעין השלישית לתוך המנהרה ופותח את האזור של ה-PL מבפנים. מה זאת אומרת? זה כאילו תדמיינו שבתוך המנהרה הזאת עוברים שני החוטים, האדום והכחול, בצורה כזאת. אחר כך אני מדמיינת שיש אור חזק שעולה שבא אליי מלמעלה ונכנס מכאן, דרך ה-PL, ומאיר כאילו את כל המנהרה הזאת שמחברת בין ה-PL והעין השלישית, כמו פנס שמאיר את המנהרה הזאת, וכאילו יוצאת כמו אלומה כזו, כמו האור שיוצא מהעין השלישית החוצה. ואז לאט לאט, כשאני מרגישה את זה לאט לאט, אני פותחת את העיניים ומסתכלת על הנרות כאן על השולחן. אתם מסתכלים עם עיניים חצי עצומות במין ביה כזאת, ושימו לב מה אתם רואים. בסדר? אני אנחה לכם את זה, ותשימו לב מה אתם מצליחים לראות. Okay. עניין של ראייה אנרגטית זה כלי שפשוט זה עניין של פרקטיקה, להתאמן על הצורה הזאת עד שאנחנו לומדים לראות את זה. זה ילד צבעים בצורה... את צריכה לראות מה את רואה, זה משתנה מאחד לאחד. בסדר? אז בואו נעשה את זה. אנחנו נעשה עכשיו את המדיטציה של פתיחת העין השלישית. פשוט שבו לכם בנוח. שחררו את כל המחשבות. שימו שתי אצבעות על מקלעת השמש, ושתי אצבעות על שקרת הערה, על אזור הטבור. קצת ללחוץ על הצ'קרות, לעורר אותם. דמיינו איך משקרת ההרה, מאזור הטבור, יוצא חוט כחול. והחוט הכחול יורד כלפי מטה, לאזור הפירינאום, ועולה מסביב, לאורך עמוד השדרה. עד שהוא מגיע לשקע, לחיבור בין העורף והראש. והחוט הכחול פותח את האזור של ה-PL, את השקע מבחוץ. ממקלעת השמש יוצא חוט אדום שעולה כלפי מעלה מקדמת הגוף שלנו.
והחוט האדום מגיע אל העין השלישית ופותח את העין השלישית מבחוץ. תרגישו איך בין העין השלישית והפיאל, אזור הפיאל, נפתחת מנהרה שמחברת את שניהם ביחד. החוט האדום נכנס פנימה לתוך המנהרה מן העין השלישית ופותח את אזור הפיאל מבפנים. והחוט הכחול נכנס לתוך המנהרה ופותח את העין השלישית מבפנים. לתוך המנהרה עוברים כרגע החוט הכחול והאדום. תדמיינו איך מעל הראש מגיעה קרן אור לבנה, חזקה, בוהקת. והאור הלבן נכנס דרך הפיאל ומאיר את המנהרה כמו פנס שמאיר את המנהרה ויוצא כמו אלומה של אור דרך העין השלישית. ולאט לאט בקצב שלכם תפקחו את העיניים בחצי בהייה ותסתכלו על הנרות או על הגביש שעל השולחן. לא להתאמץ. לשחרר ולבהות כמה שיותר. כאילו שאתם מסתכלים על המסביב עם עיניים חצי עצומות. שימו לב מה אתם רואים. תשחקו עם הראייה שלכם. כל פעם תראו משהו אחר.